מי מסתנבר? מיכאל מסתנבר. לא, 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 לא. מי זה יפה? למעלה על הראש. מבפנים הוא מתגלגל החוצה, איך שיר נולד כמו תינוק. בהתחלה זה כואב, אחר כך יוצא החוצה וכולם שמחים, ופתאום איזה יופי הוא הולך לבד, איך שיר נולד כמו תינוק. שלום ילדים, אנחנו שמחים שבאתם, עוד מעט תשמעו שירים שכבר שמעתם. שלום אמהות, אנחנו נתחיל עוד מעט, אבל לפני זה תגידו לי איך שיר נולד. צ'קה, אוגה, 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 צ'קה.